Така. Албайм шни юм. Албайм шни юм. בטח שאפשר. היא עוברת את הגבול, אנחנו צריכים לתפוס את זה בזמן. עכשיו את תישארי כאן עד שש בבוקר, כדי שאנשים יוכלו להתרשם מאיך שאת נראית. תודה אבא. תודה שאתה מעניש אותי כדי לחנך אותי. שאם אתה עושה משהו להתפוצץ לך בתוך החזה כואב לי בכל הגוף. אני מבין שמשהו קשה עובר עלייך, זה נשאר פה לקפוא ביחד איתך. אני אתאר לכם את הבחורה היפה שיושבת מולי,